לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגע מיגל סמאט טויז והיום עוד מוצר מגניב מגניב של טלור המון תודה לדני ולחברת טלור על כך שהביאו לי את המתן המטורף הזה כדי שאוכל לזכור אותו עבורכם אז אנחנו מדברים פה על 20,000 מיליאמפר פאור בנק זה מטורף חברים לי עוד לא היה כזה זה בטוח אז מה זה פאור בנק? אתם יודעים כשאתם צריכים אותם הטלפונים תמיד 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 נשארים בלי סוללה אז הדבר הזה בא להציל אתכם אבל בדרך כלל רוב המתנים הניידים שאני מכיר מתחילים מ-2000 מיליאמפר, 5000 מיליאמפר, 10 מיליאמפר, אבל 20 מיליאמפר כזה עוד לא היה לי זה בטוח. תחשבו על זה שגם אם יש לכם טלפון עם סוללה מטורפת, אתם עדיין יכולים להטעין אותו כמה פעמים, ועוד משהו מיוחד פה שהטעינה פה נורא מהירה, שזה קטע מגניב. בואו נפתח אותו ונראה מה הוא מציע לנו. אוקיי, קיבלנו כאן כבל USB ל-USB Type-C, וכמובן זה המכשיר. אני חייב להגיד שיש לו משקל ויש לו משקל, כי יש לו סוללה גדולה בפנים. עכשיו, אני אף פעם לא ראיתי מכשיר כזה עם כל כך הרבה כניסות ויציאות. כאן יש לנו Type-C ומיקרו-USB, כאן יש לנו כבר יציאה של Type-C ופעמיים יציאה של USB 3, שזה מטורף. בואו נראה, בואו נדליק. מה שעוד אני אוהב במוצר הזה, שיש לנו כאן מסך שמציג לנו כמה אחוזי סוללה נשאר פה 67% זה כבר מגיע לנו די טעון שזה נורא נורא מגניב חבר'ה אני חייב להגיד שיש לזה גם הרגשה נעימה כזאת מין פיניש כזה של מט אוקיי? והוא לא ענק מדי יש לו משקל בדיוק כמו שאני מצפה מסוללה כזאת ענקית לשקול עכשיו כל מה שאנחנו ננסה לעשות זה כמובן לחבר את הטלפון שלי ובואו נראה זה אמור להיות fast charge וזה הקטע מגניב, כן? אני תכף אגיע לכם בקטע הנתונים, מה הם אומרים לנו? רגע, את זה נחבר ככה בואו נחבר את המכשיר שלי הופ זהו, הוא מתאים, זה כל הסיפור חברים, כן ומה שנחמד שהוא גם יכול לתמוך לכם בטעינה של שני מכשירים במקביל שזה משהו שהוא לא מובן מאליו אני רוצה גם להקריא לכם כמה נתונים שכתבו לנו פה, זה ככה הוא מתאים בטעינה מהירה את טלפונים שמתאימים לטעינה מהירה, obviously אוקיי, ב-50% זה יכול להטעין בחצי שעה, אפשר להטעין במהירות שני מכשירים במקביל, אומרים שהמסך נותן בצורה מדויקת את הכמות אחוזים שנשאר למכשיר, ואומרים שתוך 5-6 שעות אפשר להטעין אותו לחלוטין, שזה תכלס די מהר, אוקיי? זה כמו כמה טלפונים שלכם חברים להטעין כזה דבר. תקשיבו, אני מאוד מאוד שמח שיש לי את הדבר הזה, אני חייב להגיד, כי זה מציל אותי, מציל אותי, וחבר'ה, אתם לא חייבים להטעין עם זה רק טלפונים, זה בדיוק מה שנחמד בדבר הזה. אוקיי, הוא מספיק גדול בשביל להטעין לכם מכשירים אחרים, כל מה שבעצם צורך USB, אם אתם צריכים להטעין מצלמה, או לא יודע, אוזניות שלכם, כל מה שאתם חושבים לעצמכם, הדבר הזה יכול לעזור לכם. הדבר היחיד שהייתי מוסיף למוצר הזה, אוקיי? זה אם הייתה לו גם טעינה אלחוטית לשים עליו טלפון ולהטעין אותו, זה יכול להיות גם משהו מגניב. מעניין אם טלור יעשו את זה בגרסאות הבאות של המכשיר הזה, אבל סך הכל, פצצה של דבר, מתאים לכם כל דבר, שמים את זה בתיק וזה איתכם לכל מקום. מגניב חברים, אני בהחלט יכול להמליץ על המוצר הזה, כי הוא גם לא יקר וגם מאוד איכותי, ועצם העובדה שיש לו מסך וכל כך הרבה יציאות להטענה מהירה, כי רוב המתנים האלה הם לא בהטענה מהירה, וזה כן. וזה מאוד חשוב, כי אתם יכולים מאוד מהר להטעין את הטלפון שלכם, ולא להתעקע במצב כזה שהטלפון, הסוללה שלו יורדת יותר מהר מאשר עולה כשמחוברים למתנים פשוטים. אז חבר'ה, תספרו לי בבקשה בתגובות, מה אתם חושבים על המכשיר המגניב הזה של חברת טלור, הפאורבנק של 20,000 מיליאמפר. תספרו את הכל בתגובות למטה, ואם אהבתם את הסקירה של החברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, כאן אתכם יגאל ויגאל סמאט טויז, תודה שהייתם איתי, וניפגש בטעינה הבאה. ביי!